שלום. תענית אסתר יוצאת ביום שבו עם ישראל נלחם עם אומות העולם. זה ברור לכל אחד שאלה שנלחמו לא יכולים לצום. מי צם? כמובן אלה שלא נלחמו. אבל התענית הזאת היא גם כן רמז לאותה תענית שהייתה בזמן הגזרה. צומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום. שזה תענית של הגזרה שהייתה בניסן. שתי התעניות האלה הן מאוד משמעותיות. למה מאוד משמעותיות? כי הן תעניות שבאות יחד עם שמחה. מה פירוש? זאת אומרת, אסתר נכנסת למלך, היא לובשת מלכות, היא באה בעוצמה, היא באה עם שכינה איתה. אז שמחה או עצבות? איך התענית והשמחה הולכים ביחד? התשובה היא, זאת גאולה. גאולה זה בכי ושמחה ביחד. חכמנו אמרו, זה כמו חתונה. חתונה זה תמיד ביחד. בכי ושמחה. גם יציאת מצרים היא בכי ושמחה. מוציא אסירים בכושרות, בכי ושמחה. בכי ושירות. השילוב הזה של בכי ושירות הוא תהליך של לידה. כל לידה היא עם בכי, כל לידה היא עם שמחה. כל חתונה היא עם בכי, כל חתונה היא עם שמחה. למה הבכי? הבכי הוא לנקות את כל הדברים הישנים שהם לא שייכים למציאות החדשה. זה סוג של ניתוח נפשי. אדם מסלק מעצמו את כל ההרגלים הרעים. כשיוצאים ממצרים יש הרגלים. יש את הרצון לקישואים, לשומים, לבצלים. צריך להתנתק מהם. ההתנתקות מהרגלים היא לא קלה. זה הצד של הבכי. אדם מתחתן, מתנתק עם בית הוריו. במידה מוסמת, זה קשה, מחברות מתנתקת, זה קשה, מרגלים, מתנתקים, אבל מה, באים לקראת עולם חדש, זה השמחה. כך גם כן עם ישראל בפורים, הוא מתנתק מהגלות, הוא בא לגאולה, זה לא קל, זה לא קל, זה לא קל. ולכן עם ישראל יש לו גם בכי וגם שמחה של פורים. הסיפור הוא לא סיפור של מה שהיה להם, הסיפור זה מה שקורה לנו, גם אנחנו. צריכים לדעת, תענית אסתר זה התנתקות מקלקולי הגלות, מרגלי הגלות, ממחשבת הגלות. ופורים זה תחילת השמחה של המלכות והתלבש אסתר מלכות. עם ישראל לובש מלוכה, כולנו יודעים שמתוך המלוכה הזאת של לבישת אסתר, עם ישראל לובש עוז וגבורה. מתוך כך נבנה הבית השני, שלוש שנים אחרי פורים. לכן בספר, בשיר לך דודי של רבי שלמה הלוי אלקבץ, אומר רבי שלמה הלוי, זה לא רק אסתר, זה גם אתה, לבשי בגדי תפארתך מעם ישראל, תלבש בגדי תפארת. זה נראה לפעמים כמו תחפושת, אבל לא, זה לא תחפושת, זה אתה אמיתי, אתה בן מלך. יהי רצון שנזכה לשמוח שמחה גדולה בגאולה שלמה, אמן ואמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.